למה קוראים לרופא הזה אף אוזן גרון? מה זה, כאילו... מה? מה החרה הזה? למה אין רופא אוזן בלבד? למה קוראים לרופא הזה אף אוזן גרון? מה זה, כאילו... מה? מה החרה הזה? למה אין רופא אוזן בלבד? למה קוראים לרופא הזה אף אוזן גרון? מה זה, כאילו... מה? מה החרה הזה? למה אין רופא אוזן בלבד? למה קוראים לרופא הזה אף אוזן גרון? מה זה, כאילו... מה? מה החרה הזה? למה אין רופא אוזן בלבד? למה קוראים לרופא הזה אף אוזן גרון? מה זה, כאילו... מה? מה החרה הזה? למה אין רופא אוזן בלבד? למה קוראים לרופא הזה אף אוזן גרון? מה זה, כאילו... מה? מה החרה הזה? למה אין רופא אוזן בלבד? למה קוראים לרופא הזה אף אוזן גרון? מה זה, כאילו... מה? מה החרה הזה? למה אין רופא אוזן בלבד? למה קוראים לרופא הזה אף אוזן גרון? מה זה, כאילו... מה? מה החרה הזה? למה אין רופא אוזן בלבד? למה קוראים לרופא הזה אף אוזן גרון? מה זה, כאילו... מה? מה החרה הזה? למה אין רופא אוזן בלבד? למה קוראים לרופא הזה אף אוזן גרון? מה זה, כאילו... מה? מה החרה הזה? למה אין רופא אוזן בלבד? למה קוראים לרופא הזה אף אוזן גרון? מה זה, כאילו... מה? מה החרה הזה? למה אין רופא אוזן בלבד? למה קוראים לרופא הזה אף אוזן גרון? מה זה, כאילו... מה? מה החרה הזה? למה אין רופא אוזן בלבד? למה קוראים לרופא הזה אף אוזן גרון? מה זה, כאילו... מה? מה החרה הזה? למה אין רופא אוזן בלבד?